בליל שבת קודש היו צריכים יין. לאדם הזה היה לו גוי, משרת. אמר לגוי, הוא לקח את הנר, הוא היהודי לקח את הנר והלך למחסן. ומי מוציא את היין מהכז? הגוי. זה נקרא פטלטול. ריבונו של העולם, יכלו להפוך את זה בקלות. הגוי יוביל את הנר והיהודי יוציא את היין. זה נקרא פטלטול. עכשיו רק צי דבר אחד, יש מורן בוכים, אני אעיר לכם על דבר הזה. לגבי מורן בוכים, יש קודם כל הרמב״ם בידה חזקה, תלית שכל התחלת. אשרינו עם ישראל שיש לנו ספר כזה. אני בכל אופן, הרמב״ם עליו אצלי, אצלי גדול וגדול וגדול ונורא. מכל מקום... בכל הפסקים דבר. מה? בכל הפסקים דבר. יפה, ישר כוחך, ישר כוחך. עכשיו הרמב״ם, רבי שמואל, חיבר ספר מורן בוכים. אני מעיר כאן את ההערה הזאת. הספר הזה מורן בוכים, יש בו כמה דברים, לא הרבה, יש בו פילוסופיה. היה אחד שקנה את הספר הזה, אמרתי לו, תביא לי אותו, ואני אכתוב לך מה לי לקרוא. שם כל מקום, אני קראתי אותו, הוא אמר דבר יפה. יש, הרמב״ם אומר, יש שלושה בעיות, צרות לבן אדם. מה שבן אדם לחבר עושה, צליחו לי, אני לא מלפי הסדר, או מה שהאדם עושה לעצמו, ודבר שלישי, מה שהבורא עושה. אני אחזור עוד פעם. מה שהבורא עושה, מה שהאדם עושה לעצמו, מה שאחרים עושים לו. אני אומר לך, הדבר הזה מפתיע אותי. עכשיו, מה אתם אומרים? מה הכי הרבה, אולי בצורה אחרת, מה הכי קל, צרות, בעיות, שנעשים לאדם? האם את הבורא, האם בן אדם לחברו, או האדם לעצמו? מהבורא הכי פחות. לא, מהכי הרבה, מהכי הרבה. מהדם עצמו, מהדם עצמו. מה? אדם עד הרוחו של אדם ברוך, היום הכל משמע. אדם עצמו. טוב, ברור ככה. הוא אומר, הרמב״ם אומר דבר מפתיע. הוא אומר הרמב״ם, מה שהאדם מביא לעצמו, זה הרבה, הרבה, הרבה יותר מכל הדברים. ומה שמביא, מעט מאוד, מה שהשם מביא מעט מאוד. אני לא סתם דיברתי, כי יש כמר, למשל, כאשר כאן באה בשכונה הזאת, כל גאולה, כאשר, אני נוסע כל יום, נוסע הרבה, בקיצור, עוברים את הכביש, בלי התראה, בלי להריל, מסכנים, הנהגים, אני אומר לכם, אני לא מסוגל להיות נהג, כי אני זהיר, אפשר לי לפגוע. ריבונו של העולם, אתה רוצה לעבור כביש? תשתכל. אבל אני יוצא מהבית ב-40 דקות קודם השקיעה. מבין מה שאני מדבר? בליל שבת, 40 דקות. אני כבר התפלתי מנחה. אני מקדים כל דבר. בקיצור, אני עובר. מגיע לכאן, כן, הנה כאן מקומי. קבוע, 40 שנה. טוב, בקיצור, אני עובר ברחוב עם הקטנים שלי. יש שם רמזור אדום. מה עושים כשיש רמזור אדום? צריכים לעצור. חייבים לעצור. בקיצור, מה? לא, בדרך אני עובר רמזור אדום. כן? בסדר? בקיצור, אני והילדים ודאי עצרנו. היה אחד, צליחו לי אם אני אומר, מאיזה עדה הוא? ספרדי. בקיצור, הספרדי הזה עבר באדום, אני לא ויתרתי. נשארתי הרי אדום, חיכיתי עד שני הירוק, קצת רצתי, תגיד נא לי, למה עברת באדום? שם רחם עלינו. קם ואמר, מי עשה את הרמזור הציונים? לאיפה שיבוש דעות יכול להיות?
אם הציונים, הציונים לא צריכים כלל, תפיסו בבעיה הזאת, ריבונו של עולם, זאת ארץ ישראל. אף אחד לא יכול לשנות אותה. טוב, זה רק בתור הערה קטנה. סוף דבר אני חוזר, ענייננו, הרבה בעיות וצרות האדם עושה לעצמו. אני לא רוצה אולי להאריך בזה הרבה. לא, אני לא מצטער זה, זה. רוצה מה מזיק, למשל, אני לא רוצה להאריך בנושא, למשל, מה לאכול? דוגמה קטנה, מה לאכול? האוכל קובע, רבי שמואל, שמן השם, מה לאכול? זה או זה או זה. הרבה דברים תלויים באוכל. עוד דבר קטן, מותר לי להגיד את זה, אני, אתם בדי יודעים, די כאן, אולי הרבה שנים, אני בא, לא כאן לישיבה אחרת, אני בא בזמן, יושב, נותן את השיעור, יום יום. כלומר, לא עושה התעמלות, הגוף לא זז, אז הלב עשה את שלו. יש העניין שהגוף של בן אדם צריך לפעול, לא כל הזמן יושב. בישיבות, יש ישיבות, אשכנזים מצאתי אותם, לוקחים סטנדר, אולי הצליחו לי, אני אגיד שמות. שמעתי על הרב לבנצל. אביגדור או אמן? הרב לבנצל? זהו, ברוב. הרב של הרב, הרב אביגדור לבנצל. כן. הוא למד בפוניבז. הוא למד עם אחד. הוא הרב לבנצל, כאשר היה לומד, איך היה לומד? בעמידה. התנועה כל הזמן. יש בזה מעלה. קיצור, אני לא רוצה להליך בנושא הזה. מי שרוצה לדעת, חשוב מאוד שיתנהג טוב, הוא לעצמו, לא יזיק לאחרים, ובאז יועיל. אני עובר הלאה. אנחנו עכשיו מתקרבים לראש השנה. אומרים לגבי אלול, כולם יודעים, אני לדודי ודודי לי. מה הביאור הזה? ראשי תיבות. אני לדודי ודודי לי. אני אומר לכם דבר קטן שהוא חשוב בעיניי. מה פירושו לדודי? לא אומרים להשם, אלא לדודי, דוד, ישקני, מן שיקות פיהו, כי טובים דודיך מכל השיר השירים. אני מציע, כאשר באים לראש השנה, יש כאן שתי אפשרויות. אפשרות אחת היא לבוא בעצבות על העוונות וזה וזה, ולבכות כמו מי אמר לבכות בראש השנה? הארי הקדוש. ואפשרות שנייה, יש חסידות, מה? הגרא אומר שכן לשמוח, זה פסוק בנחמיה, יאכלו משמנים, משהו ממתקים, כהדס שמעוזכם, כתוב. והמשנה ברורה אומר, ושמחת בחגיך קיים גם בראש השנה. אני אמרתי פעם הקודמת, לדעתי אני אעשה את זה. תפקוף כפתץ, מרן אומר שבסוכות חייבים דאורייתא. אני מדגיש דאורייתא, לשתות כל יום חג הסוכות יין. הרב אלישיב אמר, כמה לשתות? רביעית. בסדר, אני חושב ככה. בבית כנסת לנהוג כמו הארי הקדוש. דהיינו, הנה הכי נמי, כשאדם נזכר בבעיותיו שעושה כל החיים, שטויות. אנא, לדעת את זה, שטויות. האדם עושה שטויות, זה הכל. לא דבר מועיל לו, אין דבר כזה. מי שעובר את פי השם, מזיק לעצמו. אני מאמין באמונה שלמה, אני יודע את זה גם, אני יכול להוכיח, מי שרוצה אני אוכיח לו את זה. אז אדם נזכר איזה שטויות עושה בחיים, כך וכך. זה אפשר בבית כנסת. ואילו, אגב, לגבי אבינו מלכנו, הספרדים אומרים אבינו מלכנו, אלא מה? מדלגים על חטאים. ואילו האשכנזים, לא אומרים בכלל. טוב, בקיצור, לגבי, בבית, אין הכי נמי, בבית, לקיים, יאכלו משמנים ושתו ממתקים, כחדוות השם ומעוזכם. בפרט האישה מצפה מתי בעלה נמצא בבית, כי בדרך כלל אלה שלומדים בכולל. מה הם עושים? כל החצי יום בישיבה, לא יודע אם באים לבית, לאכול. יש כאלה שלא. יש כאלה יום-יום, בלילה הבא,
מיד הוא תופס לו אוכל והולך לישון, דברים כאלה. יש עניין שצריך אישה לילד. זה לא אישה, היא לא שפחה. מעודד אותה, לשמח אותה. לפרט בשבתות או בימים טובים. אני מקצר כמה שאני יכול. עכשיו ככה. דברים קטנים, מה שבידי, כתוב בפרשתנו, כי שם השם אקרא, הוא גודל אלוהינו. על פי הפסוק הזה, פסקו שכאשר מזכירים שם השם, ברוך אתה אדוני למדני חוקך, אני אמרתי, זה אפשר לי להגיד. לא, אם הייתי, אבל אדם מברך ברכה, צריך לומר, ברוך הוא בראש שמו, ברוך הוא בראש שמו. אגב, כאן בישיב, בית כניסת הזה, איפה שאני מצאים כאן, כאשר חזן אומר ברכה, אני אצלחו שאני הכל זכור לי, שם עומד בפינה, יושב אחד, נפטר כבר. אני יודע את שמו, לא יצא לכם כלום, נפטר. הוא היה, כשהיה שומע, היה צועק, ברוך הוא ברוך שמו. הוא צועק משם, חזן הוא כאן, ואני כאן עומד. שומע ברוך הוא ברוך שמו, לא שומע, חונן הדעת, לא יכול לענות אמן. אז תפסתי, אמרת, תשמע, נא, אתה צועק ברוך הוא ברוך. אגב, שיטת הגרע, לא לענות ברוך הוא ברוך שמו. לא להגיד ברוך הוא ברוך שמו, אבל כל מקום אמרת, אתה רוצה להגיד ברוך הוא ברוך שמו, תגיד אבל בשקט, אני רוצה לענות. אמנים, אתה מפסיד אותי אמנים, אולי בצורה אחרת. מה יותר כדאי, אני את אמן או ברוך הוא ברוך שמו? אמן, זה לא פעם. אבל יכול לענות ברוך הוא ברוך שמו בנמוך. אפשר, כן, זה מה שאמרתי לו. זהו, כי שם השם אקרא, אבו גודל, מה זה אבו גודל? ברוך הוא ברוך שמו, אבו גודל אלוהינו. אגב, הדברים האלה, אני לא יודע עדות, אני יודע על המרוקאים נוהגים, שאפילו בברכה שיוצאים בה ידי חובה, עונים ברוך הוא ברוך שמו. אלא מה, המברך, הוא צריך להמתין עד שיפסיקו להגיד ברוך הוא ברוך שמו כדי שישמע. אז זה הפסוק, כי שם השם אקרא הוא גודל אלוהינו. אני, דבר קטן, יש ספר מעשה ניסים, אבל חשוב, שמה כתוב של יוהנה הנביא רצה, אחד הגדולים, בלי להגיד את שמו, רצה ללכת איתו, מה הוא עושה ליוהנה הנביא. בקיצור, בא לשני מקומות. מקום אחד נכנסו להתארח, יהודי עני, הריח אותם טוב, אחרי שהתארחו, אמר להם, תברכו אותי, מה עשה אלו הנביא? ברך אותו, כביכול לא ברך אותו, כילל אותו, לא אמרו בפנים, שהפרה שממנה הוא מתפרנס תמות. ויצאו. הלכו אחר כך לאיזה מקום אחר, נכנסו אליהו הנביא ואותו חכם, אותו מקום מוכרים בשר. בתור של תור אחד יש בו תור ארוך, והתור השני מעטים, אין בו. אמרנו אליהו הנביא לפרש את שני הדברים. הראשון נגזרה מיטה על אותו עני, אז אמרתי רצון שהתחליף במקום מיטה שהוא ימות, שהפרה תמות, ואומר במקום השני, תדע לך, רציתי להעיר את זה. זה שיש בו תור ארוך, מה מוכרים שמה? נבלות או טרפות. וזה שהם, אין כמעט קונים, מוכרים בשר טרי וכשר מדרי. והדברים האלה ידועים, לא עליכם, קרה. אני שמעתי ברדיו, אני עכשיו כבר יכול לשמוע רדיו. פעם הייתי שומע. אמרו שעומד לבוא זמר. אדם של זמר. ומי באו לי לשמוע אותו? אלפים ורבבות. מכל החוגים, אנשים, אנשים, מטפל. עכשיו, אותם אנשים, כאשר יגידו, יש איזה שיעור של תורה, לרד שמיים, כי לא יודעים להבדיל בין קודש לחול. אני, מה שאני יכול לומר לכם, אין לי רק להגיד את הדברים האלה. אני, כשאני בדוק את עצמי, אני
אומר לכם בגלוי, מהי העבירות, מהם העבירות שאני כן הכשלתי במשך כל השנה? נעזור בן אדם לחברו, בן אדם למקום, אני קשה, חוץ משם שמיים, הזכרת שם שמיים, לפעמים באתי מהחתונה, לפני כמה זמן, הייתה שעה מאוחרת, אני באתי הביתה, הייתי מותש, מותש לגמרי, אבל מה עם ערבית? אמרתי, אני אתפלע ערבית איך שאני יודע, במהירות גדולה. בקיצור, כשגמרתי את ערבית, אמרתי לעצמי, אל תבלבל את המוח. אין מצמי, לא התפללת. אל תרמי את עצמך על כל הפעול. טוב, אז הסכמתי עם עצמי. כתוב, אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה, אל תערי על חרב. ודע עשה תשובה. למה ודע עשה תשובה? זהו, מה זה גמרא? גמרא, אתה אומר ככה? למה ככה? הנה כתוב לו כעדו. כל הזמן, כך וכך, ברור. האדם בגמרא, ברור, ברור. אז ממילא, כשאדם עושה מעשה, באיזה אדם שעושה, באופן טבעי, יש לו נטייה הזאת, לשאול את עצמו מה עשיתי, למה עשיתי, ובסוף יחזור בתשובה, וזה ודאי יגיע תשובה. קיצור, אבל מה שעשיתי, הערבית הזאת, אמרתי לעצמי, תבלבל את המוח, בסדר, הלכתי לישון, קמתי, התפללתי ערבית כדי באי. טוב, יש בעיות, לא בזה, אני, מה שאני מוצא לדעתי, לאו דווקא אני, הרבה, אולי אני טועה, נכשלים בהזכרת שם שמיים לבטלם. לא יודע, עונה עוד. על פי הנחה, מי שמזכיר שם שמיים לבטלה, אם עשה את זה במזיד, חייב נידוי, בסימן של למד דלת, מה לא נאמר את זה? אם עשה את זה במזיד, שם שמיים לבטלה, בדבר הזה צריך להיזהר. אני, קשה לי להגיד בן אדם למקום, לא נעים לי, גם לא יכול. מה שאני יכול לומר בן אדם לחברו, זה אני יכול לומר בפה מלא, שהרבה נכשלים, הרבה נכשלים בבן אדם לחברו. ואני אומר אותם, כבר אמרתי פעם הקודמת. קודם כל, בין בעל אשתו. דבר שני, מי שלומד בישיבה, הישיבה טבעי, נמצא עם, לומד עם חברותה, עם זה ועם זה ועם זה ועם זה. או עם הנותן את השיעור, רב של הישיב, הרבי רחמים מאיר עליו השלום, צחן בעיניי, ראיתי בכתבים שלו, הוא אומר שהוא לא יעשו לו חיבוט הקבר. אתם יודעים מה זה חיבוט הקבר? חיבוט הקבר כשאדם, זה... אני לא יכול לתאר את זה, כשאדם נפטר, עם מלאכי החבלה, עושים ממנו, מכים אותו, כל מיני דברים כאלה. הוא אומר ברוחם, הוא פתאום חיבוט הקבר. למה? הוא אומר, כיוון שכשהוא בא לתת שיעור, לא באים. אז יש לו הצער הזה, מחפר את חיבוט הקבר. טוב, בקיצור, אני לדעתי, מה שניתן לתקן, אם אתם רוצים, אני חוזר על הדבר הזה, כאשר בא אדם הביתה, אבקש מכם, מי שרוצה, כאן בפנים יגיד לי נגד. אני לא אמר, תגידו. לגבי בעל ואשתו, לפי אומדן דעתי, רוב רובם של העולם נהגו לא טוב כלפי האישה. אני לא צועה. אתה גם מתכוון, שלא בכוונה. או לא צעק עליה. בכתובה כתוב, אזון, אפרנס, אוקיר. אוקיר, פירושו לכבד אותה. אצלחו לי מותר לצבח על עצמי, אני קשה לי לאכול. כל האדם מה שאוהב, קיצור, לא עושה טוב. לא אוכל, לא אומר לה כלום, אבל זה פוגע בה. למה אתה לא אוכל? טוב, אני רבי עקב, מה הוא קודם אומר? נושא קשה. מה יעשה למעשה, הרב? לדעתי, לכל הפחות, יגיד, תסלחי לי, תסלחי לי. בקיצור, מה שאני טוען, הרבה אברכים
נכשלים בוודאי בבין אדם לחברו, בין בעל אשתו. טוב, בישיבה גם בעצמה, צריכו לי מוטלי להגיד את הדבר הזה. הבית כנסת הזה, לא מקום אחר. אני נתתי דרשה כאן, כאן, כל פעם נתתי דרשה כאן. אמרתי להם מה שהוא עשה עכשיו. כשאני הקמתי באמצע הדרשה, הראיתי להם כיצד מורידים את הכיסא. לא ככה. שמעו, למדו, למדו. כמה פעמים, אולי בדבר קטן, מה תגידו על זה? אני לא חושב לשון הרע, כי הוא כבר... בבית שאיפה שאני גר, רצה לעשות מזגן. אתם יודעים מה זה מזגן? אוויר, אוויר. מי מדובר כאן למעלה? אני גר למטה. הרב בן ציון בשאול, הוא היה מוהל. מבדל לחיים. הוא אמר, הוא יודע תמיד איפה הספרדים גרים. או למטה למטה, או למעלה למעלה. כלומר, עניים. אבל ענינו. המזגן הזה עשה אותו, איפה עשה את המזגן? לא פחות או יותר, אם תרצו לדעת. אני מוכן להראות. מול המטבח. עכשיו, מול המטבח, המזגן פועל, רעש. מה אני יכול לעשות? סוגר את החלון, קבוע, אבל צריך אוויר. שמה מבשלים, שמה אני אוכל. אמרתי לו את זה, צעקתי. עכשיו, עזב את החיים. שבק חיים לכל חיים. הנה אני אקמר לכם בתור דוגמה. יש הרבה דברות בין אדם לחבר שאדם עושה. דבר קטן, אני אומר, אין לי ברירה רק להגיד אותו. לגבי הלוואות, אני כרגע גדול בידי לא ללוות. זהו. נענק, אני לא לווה. לא לווה. למשל, באתי למכולת לפני הרבה שנים, רציתי לקנות לחם לבוקר, נתתי לו שטר של 50 שקל, אמר, אין לו עודף. קם, אמר לי, קח בהלוואה. לא, אני לא לוקח בהלוואה. אז מה לעשות? חזרתי הביתה מבלי לאכול. וזה ככה המנהגים. יש הרבה, עליהם נאמר, לווה רשע ולא ישלם. הבן שלי, הוא ארגן כספים, נדבות לאיזה אברך, מה התברר לו? כשבא לבדוק את המוציא או מביא, מצא שההוצאות, איך הוא מופרז. כאן רציתי להעיר את הדברים כאלה. אני מידם מסוימת, הקורונה מצא חן בעיניי, סליחו לי, כי מאלץ את כולם לעשות חתונה בפשטות. עשינו כמה חתונות בפשטות, כמה שמחתי כאן כל היום. בר מצווה בפשטות, ברית מילה בפשטות, מה פר והדר? למה זה? על שמח מה? עושים פר, אני אומר לכם דבר שידוע, אני אתברר, גיליתי בימים האלה, בשבועות האלה. מה אומרים לי? אבים הם דובה, לא אנשים מרחוקים, מה שקוראים לזה, קוראים לזה חרדים, אני לא אוהב חרדים, תגיד לי השם, חרדים. אמרו לי, מקובל אצל כולם, זה מה שאני יודע, אמרו לי, שאישה אחת חרדית יודעת לאפר, מאפרת את האמא של החתן, האמא של הכלה, הילדות, את כולם מאפרת. מה זה מאפרת? סיפרו לי, לוקחת איזה מין צבעים, צובעת את הפנים, כך וכך, ואת העיניים, ואת השפתיים, ובגדים כהנה וכהנה. טוב, אתם מבינים ודאי, אני לא. לא מסוגל להבין. ריבונו של עולם, הצניע לכת עם אלוהיך. אני קיימתי את זה, אתם יכולים להגיד, מה עשיתי אני? אני לא מעניין לי ברירת להגיד, עשיתי את זה. התונה שלי, אין אחד כאן שיכול לתאר עצמו לעשות כמוה. טוב, כבר רבי יסב, אם אתה רוצה בינל בינך, תקשי כמה שתקשי. לגבי בר מצווה, אני עומד בר מצווה, כפיתי דעת אל הבן. אתה לא עושה בר מצווה, אלא בבית. כמה היו בזה?
ואולי כמה חדים. וכן הלאה... אפשר לא בער, אבל אתה צריך בבית, הרב. מה? אפשר לא בער, אבל למה בבית? רבי עקיבא, אני עכשיו לא באתי להגיד כיצד העיקרו, הצנה עליך, פשטות. פשוט, למה פר והדה? למה בזבוז כספים? על חשבון מי? אני לא יודע, אני אתם יכולים להביא ראיות. מי שרוצה יכול להביא, אבל הפשטות, הצנע לכת עם אלוהיך. זו דעתי, מה שאני יכול לומר. עכשיו, מה שאמרתי בעיני בן אדם לחברו, זה מצוי, מצוי הרבה. אני לפני שבאתי לכאן, אני קצת רציתי לישון, דבר שמביאים ראיות, מה יותר חמור, דבר נורא מזעזע, מה יותר חמור מי שמצלח לי, מי שאמר עבר עבירה עם אשת איש. או השני לא עבר אשת איש, נקי וצדה, אלא מה, והוא משל, חבצר את חברו, משל, שבועל, קם לה, אמר לחברו, אתה טיפש, אתה חמור, אתה... זה מה שעשה. טוב, בכבוד. מי יותר חמור בעיני השם? השם. מפים גמרות. שזה שיטיש עבר עבירה, יענש, אבל... לגבי של חברו, לא, זה לא עבירה. יש עבירות שאין לו חלק עולם הבא. המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק עולם הבא. אין. למרות שהרבי דוגמה קיצונית גם לצד השני, יש איתי שהיא הרב אומר מהחמורות שיש. כן, אני רק אמרתי את היסודות, לדעת את זה. למשל, מכנה שם לחברו, אני נקי. לא יכול להיות אחד יתפוס אותי. אתה תשאור באיזו ישיבה. כשגמרנו, ראיתי אותם, פלטו מפיהם איזו מילה. כדי לפעמים לחקור. אמרתי לך, תגיד לי, מה אמרתי? לא רצה להגיד לי. על מי הם אמרו את זה? מה? על מישהו, על אחד הבחורים הם אמרו? לא, אני לא עניין אותי, אני רציתי לבדוק מה המילה הזאת, לא מילה בעברית. לא ויתרתי. כי זה תפס את השני, מה יתברר שמרחם עלינו? הוציאו שם על אחד החברים שלהם. אמרתי להם, כל הכבוד לכם, בלעג, כל הכבוד לכם. אתם משחקים בעולם הבא, אין לכם חלק עולם הבא. הדברים האלה לא קשים, אני רוצה לומר, לא קשים. אפשר לאדם, מכאן והלאה, לשפר את... אם אדם עושה תשובה על זה, אז כל העולם הבא, כל המצפור, כל הזכויות שיש לו, הכל, בשביל רגע אחד, נקבע. לא, זה קשה להבין. כמה אני יכול לעשות את זה? אם אדם עושה תשובה, מה זה? הוא מתאמן, כל היום, 50 שנה, מצפור, כל הזמן. טוב, פעם אחת נחשב, נחילה שאני אומר, נחשב, שטות עלתה לו לראש, עשה משהו, נגמר הסיפור. כל ההתאמצויות שלו, כל הבוקר, צהריים, ערב, פעם אחת הכלל הוא לא עם חיים? אין דבר שאתה אומר... לא, זה קשה להבין את זה, בכלל. טוב. מה? יש לו חלק לא לעולם הבא. אדם כזה שהורג, כן? כתוב שם דבר, אדם כזה יש לו חלק לא לעולם הבא. זה לא כתוב שאין לו חלק לא לעולם הבא. גבי שמרה? לא. כתוב בעולם הבא. אחד אמר שאם אדם לא עלינו הורג, אז זה נאמר שיש לאדם חלק לא לעולם הבא. מה, לא היה לו? רוצח, רוצח. רוצח, יש לו חלק לעולם הבא, אם הוא עושה תשובה. שמואל, שמואל. זה, ויש לנו עוד, יותר גרוע מרוצח. זה, אני אגיד. עכשיו, מה אני מתפלא על רבי שמואל? צעקת בחינם. לא צעקת. אז אני אגיד. אז הנה, תשמע. אז אני מוכן לענות. כבוד מעלתו. מה אמרת? תשובה. ודאי תשובה מועיל אל הכל, אבל תשובה, מה זה תשובה? זה שהוציא שמרה על חברו, איך יחזור בתשובה בכבוד? יחזור בתשובה? יעמוד לפני כל אלה שאמרו, ויגיד, יכול לעשות את זה? לא. איך הלך?
אני אצלחו לי אם אני כאן מכניס דבר. יש כאלה בארץ, דווקא בארץ, אני רוצה לומר לכם, אני יודע בילדותי, לא היו דברים כאלה. מוצאים שם רע על קבוצה אחרת. והמבין יבין. הם מהפיקורסים. למה הפיקורסים? מה מצאתם בהם? ככה. והמבין יבין. מה? רפורמים. עכשיו, רפורמים? מה, להגיד שהם רפורמים? לדבר על עולם ערבי. אם מה שיועיל תעשה, הנה חינמים, מה שיועיל תעשה. אמר אחד, תלפן אליי, הציעו לבית כנסת, הוא איזה רפורמים. אמרתי, הוא תיכנס שם, בארצות הברית, לאט לאט. נכנס. אני דרכתי אותו. בהתחלה אמר שאנשים לא באותו מקום, ועשים אותם בזה וזה. אני הייתי בבוגוטה, קולומביה. כן? הייתי שם. את האנשים, צעד. עד אשר, בסוף האברך הזה, אנשים בעזרת נשים, והוא בית כנסת שיעור קבוע, בהדרגה, עד השם משיג מה שצריך להציג. אבל הנה חינמי, צריך לדעת, אלה רפורמים, אלה קונסרבטיבים. זה מה שיש לומר. מותר ללכת לטקסים משותפים? יש לפעמים בקהילות טקסים משותפים, שמשתפים את כל האורתודוקסים, רפורמים וקונסרבטיבים. אפשר להשתתף באירועים כאלה? זו שאלה גדולה. מה רבי עקיבא, מה שאלת? שאלה גדולה, מה עושים? האם יכול אדם להתפלל שם? איזה מניין, איזה, מי החזן, מה החזן אומר, מה הוא שם? דווקא חזן, כמו ארוחה ביחד, משותפת טקס, תפילות, כל מיני אירועים. אני לא הבנתי. אם החזן מתפלל כמונו ממש? כן, אבל המקום, אירוע משותף, אירוע, לא לתפילה, אלא? לא לתפילה, מותקסים, אירוע. מסיבת חד ובד. טוב, טוב, אין בידי. להיכנס לזה או להיכנס גם לאדרגה, זה כוונת השאלה. טוב, אין בידי הדבר הזה, ו... יש לדון כל דבר לגופו שלו, אני אפשר להגיד את הדברים האלה בצורה מרות. כתוב כאן, כתוב, ומלתם, הגיע הזמן, ומלתם את עורלת לבבכם, ומלתם את עורלת לבבכם. יש מילה, כולם יודעים, מה זה ומלתם את עורלת לבבכם? אני אומר לכם, כתוב בספרים, ואני מאמין באמונה שלמה, מה זה ומלתם את עורלת לבבכם? לימוד מוסר. אצלי, אולי אפשר לומר את זה ככה. לדעתי, ללמוד מוסר יותר חשוב מתפילה. מוסר זה בן אדם. זה בן אדם. אם אדם בלי מוסר, יכול להיות פרא אדם. רע מעללים. כשאדם לומד מוסר, זה יודע מה נעשה איתו. יודע מה העולם הזה, כמה זמן יהיה בעולם הזה, הנה זה דבר חשוב. על זה חוזר בתשובה. יש שערי תשובה, אומר, שונא, אני אקרא את הלשון שלו עם כפי זה, שונא תוכחת ימות, אומר משנה שערי תשובה, אדם שאוהב מוסר, אפילו הוא רשע, יש לו תקווה, אבל מישהו שונא מוסר, אין תקנה לו רק למות, לעזוב את העולם הזה. כי בסוף מה יהיה איתו? הדבר הזה מוסר, הרבה מועיל, לכל אדם, לכל אדם. בתקופה האחרונה, הרבי סמי סרנט עליו השלום, הוא חידש את הלימוד של המוסר, ואני מוכרח לומר לכם את הדבר הזה. אני מכיר קצת בילדותי את הספרדים. אצל הספרדים אין דבר כזה, לא לומדים מוסר, לא שייך. מדבר על מה שאני מכיר. כולם מוסר, מוסר, מוסר. חוק לישראל,
יש בו מוסר, רמב״ם, הלכה, זוהר, משניות, יש בו הכל בחוק לישראל. יש היום, אני מקים אנשים, לא נוגע במוסר, להתפלל, אני יודע מה הוא התפלל. מה תעסוקתו כל היום? דף היומי, דף היומי, דף היומי. אני אמרתי את זה כמה פעמים, מה זה דף היומי? מי שלומד ארבע אבות נזיקין, האם כשהוא לומד את זה, מתקן את מעשיו? תגידו כן או לא. האישה נקנית בשלוש דרכים. עכשיו, אני לא בא להגיד שזה לא מצווה, מצווה נלמוד דף היומי. זה נוסף. יש אגדות, הוא אומר אגדות, שאלו את הרב, יש הרב לא מדבר על אגדות, הרב מדבר על זוגיות רגילות. כן, כן. מה שאמרתי מקודם, ומלתם את עורלת לבבכם. זה בפרשת עקב. הסמק, יש סמג ויש סמק. סמק, ספר מצוות גדול. סמק, ספר מצוות קטן. עוד דור אחרון. הוא אומר, לאהוב את התוכחות. בגמרא בתמיד, זה אני זוכר את זה, כף חץ. איזו דרך ישרה, שיבוא לו אדם, יאהב את התוכחות. אני מפרש, זה הביאור. אני אתן עליו את הדין. אם אתה, לא טעיתי. יאהב את התוכחות, שני תוכחות. אחת, שהוא יקבל תוכחה, שנית להוכיח את האחרים. תוכחות, שכל זמן שתוכחות בעולם, נחת רוח בעולם, טובה וברכה באה לעולם, רעה מסתלקת מהעולם, שנאמר לנו מוכחים על ינעם, עליהם תבוא ברכתו, זה הגמרא בתמיד. בקיצור, יאהב את התוכחות, שני דברים. אמרתי את זה פעם הקודמת, כאן ביום שני, שאברך, השם חנן אותו, שלומד תורה, חנן אתכם, כולנו, סליחה לי, מותר לספר על עצמי, אני אף פעם לא מבקש כסף. איפה שמבקשים אותי, אני אומר, כשאני יש לי כוח, בכל מקום, כולל הצבא, הלכתי לצבא, וישבו שם חיילים או קצינים, בכל מקום, אני אדם בא לבית כנסת, כמה פעמים קרה לי, באתי לבית כנסת, היו שם במזרח רבנים, אני בציבור עם כולם, ראיתי שהרבנים אמרו דברים ש... מה שאמרו. ראיתי שכאן יש הזדמנות, יש כאן ציבור. ניגשתי לרבנים, תסליחו לי, האם אני יכול כאן להגיד כמה דברים? כן, כן, תגיד, הייתם צריכים לומר היום. עכשיו, הרבה שנים, תצעיר, בצעקות, כהנה וכה, ציבור כולו התעורר. כל אחד מכאן יכול לעשות כהנה וכהנה. אבקש לא לעזוב את זה. אתה, בית כנסת, טוב, בשמואל כן. בית כנסת, אתה מתפלל בית כנסת, תקום תהיה איזה שיעור. תגידו לי, מה קורה כאן? מי שמתפלל כאן? מי מתפלל בבית כנסת הזה? ספרדים או אשכנזים? אשכנזים. אז מה שייך שספרדי יקום בידור? אני עושה את זה. מה הרב אומר להם? אני אומר מה שצריך לומר. שומעים, רוצים לשמוע. אתה הרבה אנשים שבלשתי לא... איפה שאני הולך? אני מבקש, אני בא להתגדל, כל אחד מכאן יעשה. בקיצור, יאהב את התוכחות, שני דברים. מה עם אדם עצמו? אדם עצמו? אין לי ספק שחייבים מוסר. השליחים ישראל, שהיה חוק לישראל, יש שם קטעים של מוסר, כל פרשה יש בה מוסר, מוסר, מוסר. אני רוצה לומר לכם, שלח נעמיך על פני המים, יש לפעמים אדם שואל, מה הועיל? כן מועיל, כן מועיל.
אני מדבר מבחינה פסיכולוגית, מתבצע בדבר הזה. למשל, מישהו אמר לשני איזה משפט, אני הייתי, אמרתי לו איזה דבר, צעק עליי, מה אתה מדבר? עברו שנים, פגשנו, אתה צודק, אתה צודק. לא פיללתי. אחרי שאיכשהו צעק עליי, כאילו, מה אני אומרת? בסוף אמר, אתה צודק. שלח נחמך על פני המים, הן לאדם לעצמו והן לפריות. אגב, לגבי אישה, אם מותר לי להגיד, יש בעיה לגבי אישה, מה כאשר מתנהגת בחוסר צניעות. אין לי ברירה רק להגיד לכם את זה. לא, אני מוכרח להגיד את זה כאן. מה זה חוסר צניעות? למשל, מה מדברים כולם? באנוכרית לא טוב. כולם יודעים לא טוב, ודאי לא טוב, פשיטה שלא טוב. אלא יותר טוב כיסוי ראש, מובן, וכן. תלבושת, כולם מדברים על תלבושת. תלבושת זה האיש, עד כאן האישה, זה יותר. הרגליים אחרי הברך, טוב, לא יודעים את הדברים. אבל מה עם ההתנהגות? זה אני, בזה אני מסיים. מה עם ההתנהגות? רק התלבושת? מה עם ההתנהגות? יש כתובי בן העזר. למשל, בא אורח, היה אורח רע, ראיתי מה הוא עשה, איפה הוא החליט לשבת, האורח הזה, לא יודע איזה גהינה מי ימצאו לו, מיוחד, איפה הוא החליט לשבת, איפה שהאישה היא, האישה היא מולה, אשת איש, בעלת הבית. השם רחם עלינו, מה זה הדברים האלה? רק התלבושת בעולם. ההתנהגות של האישה, כשהיא נמצאת בחברה, למה היא מדברת עם הגברים? יפה אמרת. טוב, לחצת אותי, כן וכן. אני מתפלא עליך, כן. הייתי במשרד של חרדים. אתם אומרים חרדים, הרי השם חרדים. היה זה העניין שהייתי צריך אותו דבר. בקיצור, במשרד הזה, מי עובד שם, הפקידים, עם זקנים, פאות ונשים? אני רואה, אני עומד בצד, מתבונן. אישה מהמקום ניגשת אל הפקיד, בעל הזקן והפאות, מפטפט איתו וצוחקת, צוחקת, ואני בצד, לא עניין לו שום דבר. תעלתי לך, מה זה הדבר הזה? יש עניין של התנהגות. אני נותן שיעור לנשים, ברוך השם זכיתי, זה 40 שנה, שינו את דרכם, את בם, מספרת אישה אחת, עובד, עכשיו כבר עזה, אומרת, אישה בעלה אברך. כך מספרת לי, אדם ישרה, אני מכיר, ישרה, בעלה אברך. היא יודעת, שבמפעל איפה שהיא עובדת, כל פעם באמצע עבודה מפטפטת עם איזה אחד שם, איזה גלח, חמור, ומתאחדים ביחד. שאלה אותי מה לעשות כאשר בעלה בא, בעלה שלו את האישה. טוב בכבוד הרב יעקב, מה עושים? מה לעשות? שאין את זה מהעבודה הזאת עניין. מה? אסור לא להיות מהעבודה הזאת. לא, אסור לא להיות, לא? מה? מה עושים? אסור לא להיות איתה, אסור לא להמשיך לחיות איתה. לא, לא. מה המעלה? זה לא בכלל שיש אמירה. מה, כאילו משהו,
אולי דבר, דבר טוב. אז מי שרוצה, אני מוכן לתת תשובות בינו. מי השלט איתו, זה דבר ידוע, זה מצחה אסורה על בעלה. אני אכין עמי, אבל תלוי תנאים. זו בעיה, זה לא פשוט. אז עכשיו ככה, באופן כזה לא אסורה לבעלה עכשיו. טוב, אתם רוצים דווקא, אין לי ברירה להגיד, טוב, אני לא בזה. אחד, ספרדי. אני יודע שאשתו, אמר לי, הוא חייב אמר לי שאשתו, מה זה אשתו? חרדים. יום אחד אמרה לו שהיא לפנות ערב התלבשה יפה, התאפרה, רוצה ללכת לאיזה מקום. כל הלילה לא הייתה שם, וזה עשה כמה פעמים. סוף דבר נסבע, היא חשודה. אמרתי לו, תשמע אדון נכבד, אני לא אומר שאשתי אסורה, אבל תדע לך, אם אתה רוצה, היה אחיו, הוא ואחיו, בבית אצלי, אחיו שוטר, תשמע אני אומר לך, אתה חייב לגרש אותה. אין מה להגיד. טוב, רבי שמואל. טוב, בקיצור. זה יותר מחשד, זה קרוב לבדק, זה לא חשד. בוא תספר לי, אתה יכול להגיד. לא, מה שאני אמרתי לו, שחייב לגרש אותה. זה קרוב לבדק. לא, זה... כן, לא קרוב. כן, בקיצור, אמרת לו, כן או לא, ביום ראשון תלך לבית דין. מה הוא עשה האדם הזה? הוא לא כל כך חכם. לא עשה את זה. וכאשר הוא יוצא הלוך ברחוב, עובר לצד השני. אחר כמה זמן בא לישיבה, לא כאן ישיבה אחרת, כמה זמן, שנתיים או שלוש, משהו כזה, מה יתשב על ידי? תסלח לי. עכשיו כבר הוא גירוש אותה, עמד לגרש. אמרתי לו, מה עשית מה שאמרתי לך? הוא אומר, שאלתי, איזה דיין אחד? אמר לו, די מה שאתם עושים עכשיו. אמר לו, היא לא אסורה. אבל אותו דיין מדבר מבחינת מה? מבחינת ההלכה, דינית. אני דיברתי, מה ראוי לעשות? לא הבנתי מה שאמרתי. יש מצבים. והדברים האלה, מה שאמרתי, לדעתי, השיעור הזה היה כדאי בשביל זה. אני לא יודע אם אתם תקיימו. שהאדם צריך להיזהר איך אשתו מתנהגת. איפה היא עובדת. מה זה הדברים האלה? יש מקומות ששם, אולי סליחה, דבר קטן. אתם יודעים מה זה בארץ, מה ההבדל בין אנשים בארץ לארצות הברית. כאן צברים. מה זה צברים? אין לו בושה. מסוגל. אמרה אישה לחברתה, אני מקנה בך, חרדית. שאת לא עובדת, הוא מהבוס, הבוס, כל פעם תפס אותה. מה שיש בדורנו אנחנו, שהאברכים נשותיהם עובדות, יש בזה בעיה. תלוי ועובדת. שאלה אותי אחת, מה כדאי ללמוד? אמרתי לה, גננת. אמרה לי, מה, כולם יהיו גננות? אני לא מבין אותך. את שואל, כולם שואלים אותי? את שואלת אותי. את שואלת, אני אומר לה, גננת. גננת באמת, זה מורה, אפשר להבין. והמבין יבין. יהיה רצוני כאן, לכל אחד ואחד מאיתנו כאן. שנה טובה ומבורכת, תיקעת ותחת מלחמת ומשלום, יהיה רצון. הברכה הגדולה ביותר, לדעתי, להיות ירי השם. להיות ירי השם, יד ירי השם. אנחנו, בנינו, בני בנו, עצום כל הדורות. נזכה לכולה שלמה עם רמנו. קבלה תמיד לכולם, כל שנה לפני ראש השנה. מה לעשות? קבלה של הנדרים, שלא לעשות, שלא יהיה נדר. בסדר, אפשר, אפשר. כן, טוב. מי שרוצה. אני...
יעשה מה שהוא ביקש רבי עקיבא, אני אומר, במקום כולנו כאן, הרי אנחנו כולנו משתתפים בדבר הזה, מודיעים קבלה בלי שום שינוי, שמה הוא? כל דבר מצווה והנהגה טובה שאנחנו נעשה, אמנו נעשה, פעם, פעמיים, 40 יום, 30, 50, כל הדברים שבעולם, כל הדברים שבעולם, שעשינו ושעושים ואמנו נעשה, הכל, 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 בלי נדר ובלי קבלה. מקבלים. מקבלים את הדבר הזה. כן, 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 זה עד השם, כן. הלב שלם, הוא יחפש לך את זה. טוב.